הדרגה הזו הייתה? קצפת פרודה בציור של אנה ואלזה. טעימה או שרק יפה העוגה? מאוד טעימה. גם אני טועה אם נחכה עד לקיץ. סליחה, שני מילים הבאה בפיזה. אתה סתם מזכירה לי תמנון. תמנון? כן, זה כמו הידיים שלו. עכשיו אכלתי אותו. מסכן. אבא הגיע מאוחר היום. אחרי שתלכי לישון, בסדר? טוב. אמא? כן, מתוקי, מה שלומכם? בסדר, מה איתך? עמוס פה, מאוד, מאוד מאוד. אבל מה שלומכם? אמרנו כבר, הכל טוב. אמא? סליחה. רגע, שנייה דקה, דודי. Initial report by 4 o'clock. I told Rami literally. So find a way to work it out. Okay, see you later. Emma? Yes, and you've come in and skip. הייתי באמצע. סליחה. אז איך עבר עליך היום? בסדר, כאילו, התחיל בסדר. יום רגיל כזה. אספתי את ירדן, כרגיל לא היה משהו מיוחד. תודה רבה, תודה. אמא. מה אתה משחק? מה אתה משחק? משהו שמאוד רציתי. כן. רגע, מה זאת אומרת פה אבא? כן, זהו, אמרתי לו שאני מטפל בזה, ואני מטפל בזה. וזהו, אין בעיה. וכשאמרתי להם לא להרוס את העוגה, הם סתמו את האוזניים ולא הקשיבו. תהרסי את העוגה? כן. אני מקווה ששפכת להם חול על השיער אחרי זה. איך היה לך היום? החברים שלך שיחקו איתך? כן. אפשר שתמר תבוא אליי היום? כן, רק אם היא לא הרסה לך את העוגה. חייג לך את המספר? כן. אז כשנגמור לאכול, בסדר? הלו, אמא? כן, אני שם אותך ברמקול שגם ירדן תשמע אותך. הכל היה טוב היום? כן, רגיל, הכל הלך טוב. הלו? הלו? אמא? הלו? אבל לא הספקתי לדבר איתה. היא בטח תתקשר שוב. עכשיו לכי תביא צבעים ואני אעשה שיעורי בית מולך בשולחן.
זה? זה השחקן שלי. ומי זה? זה שחקן אחר. אותו? נו, ירדן, עכשיו לא תעזבי אותי. תרמי תוכל לבד ותביאי לי. את ירדן היום וכבר אחרי הזמן. בסדר, בסדר, זה קורה. תודה.